שלום לכם. אתם לא מכירים אותי, אבל אני למעשה מלווה אתכם כבר שנים. אני מה שנקרא הקול הפנימי שלכם. חלקכם קוראים לי גורל. חלקכם קוראים לי הרגל. למעשה מה שאני, אני התת מודע שלכם. אני אותו הקול הפנימי שמלווה אתכם בהחלטות החשובות בחיי היום-יום, וגם בדברים הקטנים ומצבנים שלא הולכים לכם. נכון, לפעמים אני מטריד. לפעמים אני משפיע יותר מדי. לפעמים מה שאני חושב גורם לכם להתנהג ולעשות דברים בצורה מסוימת. עד היום הבן אדם היחידי שהצליח לתקשר איתי ולדבר אליי דרך כל המסכות הוא דרור גבע. נשמע לכם מעניין? האמת שגם אותי. בואו נראה שלושה סיפורים מהחיים ונראה איך הם מצליחים להשפיע על החיים שלהם והאמת גם שלי. בואו אל דרור.